אם יש לי שריטה על המסך, באסה, אבל אם נדפק לי ההארד דיסק, הלך המחשב, נכון? זאת אומרת, הדבר הכי חשוב שאני צריכה לשים לב עליו זה על המחשבות שלי. לפני שאני משנה את הדיבורים או את המעשים, בוא נשנה את המחשבות שלי. איך אני מצליחה לשמור בו על הקופסה שלא תיקח אותי כל הזמן לחשוב על מה שאין? על הדאגות שלי. אימון, כל הזמן אימון. זה עבודה. בטח זה עבודה. אבל זה עבודה מתגמלת. לגמרי. כי אם אני מצליחה להסתכל על החשבון בנק ולהגיד... באמת, נראה להם כאילו, יש לי אין סוף, אני אין סוף, חלק אלא גם ממעל ממש. כן, צריך להיזהר שאם יש מינוס ולהתחיל לדמיין את עצמי, איך אני אראה ביום, יש סיפור על שמישהו שהתקשר ללאומי פה בזיכרון, לפני שדבר עם הפקידה, אומר לה, שולה, תגידי, מה המצב שלי בחשבון הבוקר? אמרת לו, חמוד, אתה בפלוס של 20. אמר לה, תודה, ביי, סוגר. פלוס של 20. אמר לה, תודה, ביי. אחרי 5 דקות הוא מתקשר עוד דבר, אמר לה, שולה, מה המצב שלי היום? אמרתי לך, נשמה, 20, לא השתנה. אמר לה, אוקיי, תודה, שלום. אחרי 5 דקות עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. אחרי 10 פעמים אמרת לו, מה? הוא אומר לה, אני רוצה עכשיו את המנהל, תביא לי את המנהל על הקו. דבר עם המנהל, אמר לו, כן, חמודי, מה הבעיה? אני רוצה לדעת מה יש לי בחשבון בנק. אמר לו, נשמה, מה שהפקידה אמרה, פלוס 20,000. למה צריך להתקשר כל כך הרבה פעמים? אמר להם, מה, וכשאני במינוס, מותר לכם להתקשר אליי כל 2 דקות?